כדי לתקן את הכותר. אי זלת עיר, תופשין, פאי א'. אינכם עוברים למצב המדלה עד מתחילת השיעור. כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישור על חמש. אינכם עוברים כרגע לשידור. בסיום, דקו את הקר. הגיתיור, שולי מברוכר. דרייב שאלף נדור כנאיברשן, כנדינת דמייברשן בשמחה. אנסה גרוי סטו, משלממת, מנהלוכה ורצום גריף מפייסח שיין. שנגרת אגנסה בריכס, ועל דפייסח פין דטוי רדוס דערב פייסח, אנגל גרד דפייסח שייני פין דטוי רדוס דערב פייסח שייני, ודם סעקו וסעקו. דרמסיז בעל קובונס, אידיקה דקום, אובר שפייטה דחי לקפידים, כאן המויך למבעל למסחפרים, סידור תדמיין שעליין אסתו, סידור חכי לקפין דקפורי. איז עבד אבר נוחמר איז ברנסי דנחת, ואיז עבד את סניש הזה סתם הקורם, נורד הכי לפינדן. עבד את הסריבי דה בערב תלך למצס, על מצס עם הורים יחלי, דר הכי לפינדן קורם, איז הגרויסר איקר למקורם פסח. אז פשטיס, דייז בסמת מקרי ונקורם במסירס נפש, ודוסדסות פן ידע קורבן, בפרד הקורבן פייסח וסיגן אפציה למסירס נפש. דער שתיור, מדער עיני ורטים שחי ידיור. ידער עיני ומאיזדר קורבן דגן צמח ובקים תקדישת במסירס נפש. המאסטוס דמפן הרן הזיך במסירס נפש ביסוס אייס ביסורס. ממילא, אין דוסדזל בזך פייסח שייני, הסיניש נוח הזך המאסטוס בנחת, נודוסה גרויסר עיקר חושי ויסוד פן קורבן דאסט. ‫הזמן למשנה ועדה גררת עבדה, ‫דאיקר אמרת פין אסן דמצה, ‫בודוסי גוויין, ‫לייב תזבוב עיר, ‫אז עבדה דוסי דאיקר אמת ‫בנחת מיית השם דאסן מצה. ‫אמת שגררת פמי דתו הסכימת, ‫אמת שגררת הסיכן זן העניין ‫אמת נוח עצר סוך צסן. ‫או באמפה חצר סוך דנכת נחת, ‫נשמר לו סתם הזה, ‫זה בשיר המצווה מקמנס הפרונס, ‫ורשי ברינג טוב דשיר המצה אמור, ‫בודוס דו עניין הגנץ הספיר, מדרד נוח אביס לפי פסח שייני, אין אין טייפ צחון דהי נפי נאויד, קיר וחויקים. אין מורגנס דגביר שבויד, אייפ צחון דהי נפי דפרש סמון, וסייפ צחון אמפ נחת, דהי נפי דמון, תקלל תזוב, דהי נפי דמצה, דבחי נפי דמון, וסייפ צחון תזוב, פשינגרד בריחס. סאונגנם אני מדברת, אז אמפ דהי יוספר מה בלנס. סביבו הסך בזה למבקר עובדים, של מינקת שורו ווחת, דו זום, אז פליק זן בסיידר, נוך פייסר, פליק נורס פון כאן לגבוימה. אין מיט זמן אוזיק אם אני מתווגן, שזה אוזיק אם אני זיהי דלת עם פייסח שייני, אם אני אוזיק אם אני צזן עם טבריה, אופן יוזם גבין עזה חגיגה, כי לדוסי, אם אדם צחוק גבין רבה בלנס, יגרון כי לדם צה יוסף רבה בלנס. אבל אפילו מזוג נעשה זוי, הכלל הסולפרוות, ורת עבד היום מדיילי לפי רבה בלנס. סתם הזה דבור תהילילה וסודוק פין צדיק מסעי נפין החסנה, כי מדימני אז זוהר הקודש עליי נהילילה מיינתי שחסנה, נהילילה מיינתי ידי יום תל, כנן החסנה, כנן אנדר הזה. איזוודה ליוצת ירדאי נפרמה בלנס, איזוודה כמפוים גרויסי אישי אסתר מפסיכן, מגצדוק הפרמה בלנס, נעל הזכר פרמה בלנס, בפרט דני ארץ ישרול, אלת וסקשור צי אסור לתקש את זרמה בלנס. מה הקשר ארץ ישרול צי רמה בלנס? בייסך נשת, או במצדוי הווגשטל, ועל די עצם ארץ ישרול זה איני פניסים, ארץ ישרול זה מעל הטבע. וזה דעה, גן סריניין, פין תלמיד אבל שם, וזה מזריך תגלה יותר לשמו, כן אנדר אוכת, או בדור פנשטר גרר בטובים, ומאילם זה זהו כי מביא רב חיים ויטל זו תתן רבה המקרישי, או בתלמיד אבל שם נתקורים כי מזייז נגן נדווג פי רבה אבל הנס, זה גלי נטור לשמו, דגן צזח יגבין די לשמו, מותר אנגר בן איתם כן לרן הניגלי וניסט, ונמיין שני מייבר שני דסגור נשוורת, אין העיד וסכן גור נשכן לרן. או בתומר איזה בזיך גור נשבזיך, אין הפביר סדין את המייבר שני פלרקן, איזה מיליון ומיליארד מומר אין סוף, כנדר וסכן כל יותר כאילו בניגלי וניסט, ונמיין תשעי מסדיק את המייבר שני. אינדוסי דרבחין אפי קייס השם טובוי לרגביין, קייס אותו ירב וסכן לרן, מי ידע פי נמחה בזן,
הלקים יירא לנעים, השם יירא ללייבוב. אין קייס הקין הדוסי רבי שקינדו, קייס המלכסי לקוייך ונפי לקר שבקרלים, קים שנסמן הפרנס על הציבר הרעי, אביר שבאוויר, אבל בקייס השם טוב, פושט הערך ריד, הערך ריד, הערך ריד, עשו אלו על גביים, דוס דינים פי בר שם טוב, דוס דרך הבר שם, דוס דיקר רבוי דף מר שם טוב, ויסן דרינים, קייס השם טוב, אוי לאל גביים. אם אלה, זייזן יגן אין אלף דווגן פי רבמאי בלונס, אום זה זוי חגויין, צדה אלה זכם ודהי לגמיש מי רבמאי רואים מרקו לא יזוג בתור לשמו, דה אלה זכם וסיבר דפוס גרחת. אמירת שאין, אביסן הנקידה וסנף על צרדן, ואביסן אלה זה תויר. אלה זה סיפיר צריך מן השמיים, היסטויר, עם דרך לרן פי ידזך. אסישטייט ורוי סויט בקלקילו ברנקט סרו ברש יאז רצ ממן יין כשאתה אפיל יין בעצם מגיט זח ויין סמך לבנש את על הזח מוד חזר רכדנוס אבל שכן זח אוסקן פדם יש קנגיט זח רוחניש אין תום בדבר שם תזו תזי חבוס גדב זיין הו גדב זיין עין בוז דיין אתם סיגר בנציניש קנגיט זח אין אזי חבוס גדב זיין אבל חוח את הפספנדן איז וסטוס אפמיר דס אוחניש גיט לעניף יהודה משזב ולכלל אסור, ואין תעיד הסתדרי פלגיטים והכלל אסור, ניסה צחנן ברגנדיק תזוי נשבטמת, בפרט מנשן ופי מידה שחי סציטיפרס, וזזן ידע זך בעין טויבה, איזעבד המקיק שניר המלס חבריין ובלך אסרוינם, דור וסדור עדי פל מלס, דבר דנדם דרך וילמני ג'יין, אם בכלל פר הבזן, אין איש גוי ואיידס, איתומונש מקבל זן השנור, דוסמיין ציקן זן כבדאי וחשדאי, אבל גלי מפעין דוד פרוצנט לתומונש. וכן קיימו נשוויסן אינטרסים פי מנשו זה פגינה נש. בפרעה דו איזרוב מסס וסקיק תוסי פנסח יורן צריק, אינדה אינגי יורן, וסגי מפרעה צריכה וגשתלת. אין וייס דח ידר עיינר לאמס, עדו יגמיין פרעה גדף בקים את הפרס נובל, ידי בסם נשפגינה, איזה מזרקי אפן טקסטר, איזה ריפן זרזק התל אביב, איזה אם הם פרובירצי אינטרשטן פיס לך איקר, איזה שבקים את הפרס נובל, אין נמית נוילת גמונדה למאסס, וסמיקן יש ויסן ווסי אמס ווסי נשת אמס. על כפונם שצחנה ברגנית לפזל יש כמבטן טועפן, איזה ועד אני מירדך מפובינוס את דאמזן הקו סחיס, אז כן זה נעשה בכלל משגרים. זוג שם וסחיים זונפלד, ווס פרדינט מפין דאמזן הקו סחיס באויפן, אז קלאפ, באויפן, באויפן, אז קלאפ השמה יגל לי, אז יהיו גבין. זוג תר, אז הפזוי פיל פרדינט מנסה נש בפרסיה, זה לבזח עשי בפרסיה, ידסגור בפרסיה ידסגור או בפרסיה ידססה חרגע. אם בפרט המסדן הכרצחיס אופה אויפן וסכנזנאי מסוחת, זכן וסתקה וסמצ'גרית אנטי גצאטן, זה נמראה לחולי נפש. ודרבו נפסק לנוחת הזוי, אז אנט פסק פניש דהלוך הספימה בדעת סמודדס, ואנטי נשתוק אנדס. מרד שנש ודרכו שנצומה גדזוקת, והספחמוי שזוקת עד שיב אז רבם, יזרזי ותשיב עם האבא. אבל אין הרבים, איזיך דו הזכר בזתין שיבה מהווה, אידם מספיל סימאי רוורת זוכיס, אין דרך סמסויף הזוג, תתשיבה מתפיל לצזמן ורתוך זוכיס, ומיר בית נסלח לוני. אין דקו של צומא גזוק תפילו עם גורניש, ביום שחור הבס המקדש שנשתו קנדס, איזמן אלה מול פילקת חילה השויגיק, איזה אפיל לנור מתשיבה מהיר, נור תשיבה מהיר, הלווי תשיבה מהיר, אבל אפיל לזוג תנור מתשיבה מהיר רוורת שנוך זוכיס. ממאי לעומד השנה פסק הלוך האנטי נשתוקנדס, בפרט נוחזוי פילדוירס פינצורס, נוך דמלחומה וחילי, אנט וייסמן אז מזנעה לריבד ריבד חולי נפש, דפה פסקן את רבונן מעשי נשתו אז עזך מעבד עצמו לדס. חיץ למסוזוק תנוחדם ודומן שאתו שנגיטין, איזעות תחרות עד אלסת הרגה, אילמאס ישרב תמצ'י ועל כפונם ובדחי לכפין התאבדות, או תזיך החרות. איזעם תשתו כמעט רינג פמעבד עצמו לדס. סיפרת שגברינק נחזר לשייבת מיסה ברינק סופ, הדוירו של מושיח חיים אירוע פני גאנם, אם תספור במזוגים של פרבוס, אל תן שוקם בחירה בכלל כמעט. רב צודק, מית אישביץ, רב קוק, אם תקדיש הסיומתב, אל תן כמעט שוקם בחירה. נוסי שתי את המן של רב צודק זוג את המן של דחיש פלוזן, אבל צעדק איזה גזח בסנור דרעי בשתה וייסטוס, אם דמן שלאי כנס השוויסים בעצם, או ברבד הדוסי בנגע את סזיך, או בינם תחת נבד את דאנזן לקו סחיס, אין אפילו זכר עליין לאחר המעשה, ונזי תפל תרן אי, שתף הזך אוך דן זה לקו סחיס. לעניוניני, איז עבד בוסמדף דן זה לקו סחיס. אבל למעשה דמסר בוסנף האוסטם פאינס, דוסי צדן זה לקו סחיס יהודה משוזב, וססח את אימפה כלל לסול,
אַז דאָ איז אַ פילע סעמעס, דאָ גויס חייל איז אַ זיך נשנאנט. אין אַ פילע וואס יאָ וואס ווען דאָ פאַדאַמט אַ קאַפסריס אפשר צו נשגעט קאַמפריר, וואָל אַן דריב דריב ביי מענטשן אַ מאַן באַיט נפשיט. אָבער אַ וואַרט דאָ פאַר מטאַפּל זאַן ביכיל זאָל צייט. למאַסע וואס נאָ גייט זיינס. וואס זיינס דאָ פאַוויס. מיר זייט אַל צאַט אַ סיוג ביים פידאַל זאַך. ביז דו מענטשן וואס זוכען אַז אַ אַז דאָ שיינע פרושטיבער, זיי נישט קשיין זיי זיי סעלבס דאָ שטיבער, צו פיל איינשטיב, וואס מ' זאָגן מיס גייטן וועגן אַ דאָסער זאַך, אַז זיי גיינען אַ קיישער דאָט חזר שולם מיט צוויי שיש אין וואס אַ סיר לבאַלע ולבויער לו אין זעם זאַך דאָ גייט. אַפ מיסן, חופ אַז זיי נשמעס, אבער דעם זיי אַסק פיינס, אַז ווען זיי דאָ זאַך זאַכן קען דעם מענטשן פּאָפּולאר אין אַ קענער רוב, גיין אין אַ רוב, גיין אין אַ רוב גיין, אין ווען אַ קינד צו דסי is doch mir schauen so eine Busenberg nennen schon der Busenberg zum Backen des Haar auf der Welt verdigte Sachen verdigte Sachen was mit dit im befragt man nur dem Khavair und so viele sind nicht schon schon mein is it is auch geht ist auch geht so viel auf der Welt Backen des Haar aber mit dem Zahn man mich so in auf da im Zahn business of ending geht auf der Welt aber ob mir nicht kann man mich so in auf finde mis kein nice in Juni mis Backen auf der Welt is auch drei Strachen es ist eigentlich Sachen nicht dem kein und mechanas an menschen wo ze kicken schoss de groese erche hin im seiten da mulder suche weil mit jene welt tot sicher nicht in berob am mikrim afil auf de welt telefnai shiva goin is an sich nicht im befrad den union von benutem nach haver im befrad zibrechen jidische stimme und der balatir im zuktschen lo isinov bringt rashe ein nie fehl bei sich sich zukt der balatir im faruz davkai sich ותום גריפניף, דה לאנדרה הרי הסברת שום גריפניף, אפיל הסכם, ועל בגדים לא יסינו פימלו שחרו אינף. אין לכו חרו אינף, דיביסט אופרינג דם אייבשן, סינשטו הזך בסכן אופרינג דם אייבשן קו יוכל, זוג דבלטירם כמו מי שמפרידי שום מבעלו. כדמן שגצתי מתפרו, איזי צריך נבח גמיס גט פין דמן, או איזהר דוח המפרידי שום מבעלו, איזה גרס תחרו אינף בודיקי מניסה פין אינדר תמיקר מסכן, עד הצורס פין דמן שאין דקסך נשת. שנשתו כמה חילה עובדים השם משמרעים. אין אידוסי דר סורט עניין, אין ציביסים באינס דמיסרס כל נשנו בדר סורט עניין. כן, זן ערך פרים הרשום, ווס משימאי גוון אינטרס ניקדויים אל השם שומיים ונשת השם שומיים, ווס מזיגם גנימת מחפת גוון אישו מבעלו, דר סורט גאה תחי די כנגט, בודי כמניסה לצורס אין די צריך לשם. שנשתם בדרם במזוקת, בדרם במזוקת, אז דר עניין פין, fin da durm shud moch par sein bol mazay da mit sus in banut mal khavayr in faker toch zok tra da tayf at fir osef mit afar khit tifen du sid de yunum sna vred mo de sfir asoym a banut mal khavayr izuk do da ramba mit per sham shnais va du var ze noy bkhalay sib ramuk mit khol zman afin nzat fin astur banut mal khavayr zeit kana mavert nemsh aber be mashmis de erkste zakh fin dem iz mach shud ish mebar si si do khaza proste gemeinoy noch dem sot gatsti mit de fro oder doch ein Frimhof, wenn man Intergest pusht auf Ort, sagt man wieder mal. Ich weiß was, es finden größe Ehrliche, jeden Kedäusche, Elgin, Saab, Malo, Kipschitte. Wo es beim Aschuren sie bei Akifen, am Zagata, ja, die Mafrit, sein Ischum, Ebalo, in der Zuhres, der Schem, Ischmarin. Und es ist unnaschir Menschen, amuli des Eltern, amuli des Brüder, Schwester, was man rachmun ist auf der Frau, da wissen also, rov getten, amtige Zaten, ist Kind von der Frau. was der Frau nicht gebot auf Seichel, sie gebot auf Rege, sie ist ja Asusse bederich klar, muss ich dachten Kalles. In Rov Getten ist aber der Schmitzdeck, bei Rov Amikirma um sich Arute, in der alle Sort Getten, wer es hat gehabt, der Heilige nehmt, sie ist Eltern, Brüder, Schwestern, Rebes, in größer Rebes, sie der Baba, nein, wo sie sich geht, sie leibet Zedek, sie Kinder, sie ist beschein, wer, mir seht, geburte Natur, so ist endlich, sich ist Hashem, ich war ein. Dus de misraskels na fausten fängt. Ot sich stin de gifsche Indien, de gifsche Linie darf sich an MS. In wenn jo fällt sich kabeg mit dann zal kapschis, aber le masse dus de misraskels fängt, dus na gaia, amir mit gaut na masse, fi heit de sach is teure, dus na sich lernen, dus na gaia sind. Bechol matze ve matze na 90% is will nicht drei bestimmte sach geben. Um nam drei bestimmte geben a etter. is auch et bederch klar is auf auf wenn der Mann will, sie nicht tun in der Wab, wenn der Mann, ein Mensch bezeichnet, versteht nicht mit Regisch, er versteht das Ergeten, aber das ist nadir maot. Normal ist Russ nach Shem, Namen, 90% wie soll sich nicht geten. In, aber in der Eifschalte geben wir hätte, wegen dem, was wir kennen, scheißen, aber wo siehst du, Ayusha, Batoi, weiß doch jeder eine Russ nach Shem bei Emes,
in Hashem Yishmaraini, der Reif Shere Elf Mizol, Nisi Zerum von dem, und in allem unserem Mazen, Up Zalt in Gev. Wir suchen noch ein bisschen in mein Juna de Yoyim, auf dem Pesach Schein. Fahm geht weiter in Parshas Achre, wie mal oben. Und ich meine, das man redet später, was ist hier auf Hebrit, hello, was sei gar. Und jetzt sind wir gleich weiter im Vehikel, im Alten im Vehikel. Alten Ose. Ki va yoi ma ze zog de teure yachapar aleichem, leta ereschem, mekoi vichat aseichem, pnei Hashem titor. Wo ist de Kaifelush? Das ist drei Sol Sach. Du ha-inien fi yachapar aleichem. Wo ist es yachapar aleichem? Fin da oinisch. Aber du sie eigentlich, sie wird also wie Schgubes. Aber später geht man noch weiter in Teires. Man deine noch der Mensch schmutzig von der Weihres. Man erkennt sich mit Chaber so richtig zu Jüdischkeit. In seinem Kippur, ich tue eine gewisse Pchine von Schieben Maa bei Ocher, zu Echere Tug, Heilige Tug. Also wie Maluchem, am Schwing Tug der Mensch, in Teires, und ich kann dich das Echen. Nun mit du noch eine Sache, Livna Hashem Tituri. דה פגם בסגבון דה אוילים הסגיונים בשורש נשמוסוי ולוסי לפני השם תיתור את עוד אף נוח מסק את זה דה פגם דרם נסי סנשתו כמצב ביניים סידו עוד השגוגס ובעצם דה וייר בלאפ נום איזה נשמנש נשפי תרדו דה וייר ברת נספחס ואת זוכיס או בסנשתו הזך ציבישן פרוס ועל תום מצאו בשני גנץ דה וייר כנס לשוון כזוכיס תפר דה רייבש תלוסטס אַ שפּעטער זאָל זויך דעם צייב מאב, אט קען ווען דאָ זעלב זאַך, אט קען ווען זוכ איז. אין דאס וועצן, דאָ וואָרט איך זוכט צו ספסיק איז, אבער בעצם שוין אין קיפּער שו דאָ דיינער צייב זראבן, עס איז שוין אַ גוויסע בחינה פון צייב מאב, דאס איז לאיו איז וואל רים לא איז מאסע לאיו איז צייב לאראבן. אַז אַ פיל ערבן, וואס איז אין ליקט, וואס דאָ חסך הרגער, איז פון דאס מיר דאָ קומען נאָך צייב. אין דאָ דעם מיילך דאָ חבאַדן איז גמיי רוי לא איז מאסע, נאָ לא איז צייב ליוכט, וואס איז ליוכט. In a percent is erger ayuchit, in a percent is erger rab, yivus erger ayuchit. Mitzad ha-avayre, da avayre fin ha-rab masach mer, yidus da revisa mikem masach, zan afil azah avayre ochit. Ha-rab menem tzachcam, migay tafciel zindi. Mitzad shayni, da yuchit itak da avayre klena, oba da tik nishver, ayuchit ot ha-koyach si masach nizan? Yo, ayuchit ot ha-koyach si masach nizan. Yidu da melech, nomal shtayt, az ayuchit ken no tshivit, in aser simet shivit, oba rabad is ish kan klal, aser simet shivit is gringer. Aber warte, du, der Melech hat nicht auf dem Miklompost, der Russo gedacht, Tschivet, die in den Treffen, und es ging daft, dass er es mit Tschivet, in Tag jetzt zu tun, hat Tschivet, die Juchat, das auch hat ihm mit Nirochat. Als er es mit Tschivet, das geringer Pushet. Dir ist es, dass Hashem, wenn man sich drei, ich stecke, findest du auf dem Platz. Da ist abchine, der erste Sache, Mensch, die Tschivet, der erste Sache, hat mit Tschivet. חרוטום, וידי, דוסה פושט, אין זכין תרנם על התשיבידו לו וידי את הלימס. שפייטר סיגיפים אמו לי גצעת ממודיקנט, אנטי גצעת מביקה דף מזנדוליקים, פרידי גצדיקים, אינן אנטי גצדיקים, אין דצדיק מח של דארבט, אין רד נצי מהי בשנו. איז, ווסטה כדי פשעת, אמו של, אמן שקימת, אמן שקימת מת הווירס, אמן שקימת מת שמוץ, אבי לאנקים ונשתיב. וכמו דער שזך, זה שמוץ אסטלוז in geht ha budup in später bin ma anen aber der reibischter der psach jo psach de shiu le kav poshim be khatuim der reibischter nimmt nimmt daran de poshim mit de khatuim zusammen es wird für den suchis in de chat ist in de mochet a mentsch normal a mentsch is angefangen als er git sich klar angefangen im blote als er git sich klappt in a kimt zum doktor sucht ihm der doktor der ist schwingt sich auf sagt dass sie gekommen wird Später beim Metapelsam mit den Wunden, mit der Rossheim, mit der Gehm der Trophäut, wach ihn. Nun sie, der erste Sache ist der Mikve, in Dikir Tshive, wie der Rambam sagt. Später der Trophäut, mit der Heiliger Refie, du sie schon in der Segife mit den Sachen.
du sei zu hund sie mir kennen sie mir kennen schon ob was ich hob du sie der teil es kann was ich hob noch was hob getracht bei mir kommen in dem heiligen plus ich muss ich steigen לפני השם תיטורי, זוג משן דחזל, עד עושה אלה סנור ומשמיסים בענודם למוקם. בענודם לחבי הרי תשאל פנישתו צדיק, אין איש קיין הרי תשאל פניש כסי גיף ומיש קדשי ופארדס איש גיין איבר בית ניינם את נשאל פנגונש. שיגד רבו יש שתר מודה על הזכן, דו גן איבר בית ניש אלף תפילה ניש למחילה. אבל דמחילה דו זם את נגנץ, סב זם את נגנץ נארץ. דמציא איסי זם אינשקים תשאיר בית, אפילה ינר ביל מויך לזם, כן הנשמות לזם באמס ודגנץ הארץ. Auf dem bringt der Reihe, Ramon Schitter, auch in der Maße dort in Gemur, auf den Erwin Kieper, was hat gewartet auf den Katze, soll man kümmern überbeten, in Leider hat er nicht gerade kein Zeichen, nicht kümmern überbeten, in der Tempach nicht mehr zu schmutzig gehen. Und das wäre extra, als jener Beit Tiber darf man so ein Moich Liyom mit Mor, wie Rabbani Bach gesucht hat, das ist gemein der Tuss von Achiras Yosef, also ein kümmern überbeten, aber Yosef Zadig hat gerade alle scheine Wörter, eine richtige Emes, heilige Wörter, aber hat nicht auch ausgesucht mit dem Wort, mit Mor, der Wort Moich. In der Wadden ist direkt, hat nicht gewiss von ihm, was ich bin also überschert, hat man gemacht, das nicht wissen. אבל דוסי למעשה, אר דף איבבית, אינה דף מויך לזם בלייב שולם, נערוז ומתמול. דרוב שצר זוג תוכרת, אבל דבחין לפי לפני השם תיטורי, חוזגת פרבשיה, אבל סיבר דגברים תזוהר, אז דו יום הדין פר ראש השונה, דוסיס, מתנגנץ בזה שמר, מה שאין כן דדים פי יום כיפה וסנופה דהידן, סישתוק הסוטן, סישתוק מיימינים ומסמידים, דרי בשטר עליהם. ולפני השם תיטורי, סישקה בזה שאמר לו, כנאי בשנולים. נוח לזך כזן, לפני השם תיטורי, עד העניינם, זה זרקה עם טוי ונמיק פרפר עם כיפר. אם נוח לזך כזן, עד עם כיפר עלי נדתאר, לפני השם תיטורי, פעם מגי תרן עם פלץ, פעם מגי תרן מדרעי ושתשתי ונדסיקה, יפרדם עם כיפר עם כיפר. זוג יותר רבה, תשב השבוסי נלחם בניסים סנף שסייך עם חיק הסוילו. והכי פרה הכהן אשר אם שחו יוסף אשר אמר לו יסידו לכאן תחזו גבוה שזביק דבות ביק דחו יוסף יוסף דרשת כפור זה שלמה כפיר מיין אפשר אלו בכהן גוד נור דכהן גוד לגרס את הצדק מידס החסד מור ערכי המדוס לפי שנאמרו כל הפער שבה הר ניסח להם כהן גוד בבורה שהיה כמו אז נשנו הר הכהן צותק את רויס הצדק ידע כהן גוד בקים דה כויחס נקם מחדי אבויד ואשר אמר לו יסידו אין לי אלו משיר בשם המשך מגריב לבוד עם נאי תמודם אמר ואשר אמר לו יסידו אין כל כאן דם דם ג'ון דמי שבי בעלך שביום המניג נזוסי שצריך של שם המשכו עד יותר כאן זוג אפילו אתם תקענו מסעום שני של שם המשכו אבל בלטרס כאן גוד מריב בגוד עם התוך דקו יחס מחד דל היחיד עם דקבונס נקנוך חמם שזה מחיד הסליחה וכפור מצר לגיד את זה חפאית שגים לחיים תחסו וללעם את שים בנוי ממעלס מקוים יקוית מנחלודם עזין איספר הצוויתה. תומד הכהן גוד לא תזין הערך ריד, איזה פר הצוויתה, אפילו את הצוויתה זה אגרסר תלמד חוכם, אגרסר הערך ריד. אין אז איזה ניית איזה אחן, דין איפי מלכיס, דין איפי רבונס, דין איפי רביסטה ואל דברך עם אז נשת. או בדרך כלל נם תנון אפילו ברביסטה ואוכת. וכי פרס מקדש הקוידש, הוא שמח דות אין אבנדיק, אין קודש וקודש, דף המחה פה זה המסדף שפריצן או יבננין. אם ואיזה אוהל מועד פי נדרוס נמס המזבח יחפר, דוס זה הרופצן פי נמזבח מדעה לגית הזך ומסינית בגבור מדעים פי נתימס מיקדש וקודושו, איז דף רוס מחה פזן, אין שפייטר פי נדמויל עם דף מחה פזן, ועל הקויאנו ועל כל המקול יחפר, אין נתימס מיקדש וקודושו, ווס דרוי למות אוהל בגבי נדרוי למות בקימן הגבל דגי פגם פי נדעבייר פי נתימס מיקדש וקודושו, איז המחה פזן, זה משנה נשרם פדים, איז זה רעים מהם פי נדעבייר. weil also immer schmissen alle andere Sachen wird jede Jury im Kippur und im Ochet. Die Iker wurde kein Gudla gedacht machen mit der ganzen Avoide, mach Chappasan auf die Pchine von Timas Mikdash und Kedushet. Chitz, was kommt schon, der Mann knechten, der Suhl, der Suhl, wo du sattest mit dem, du sattest, du sollt gehabt, du sollt von Amt auch gedacht machen, und leider fehlt es, schatzt du a Kapur, aber es ist nicht kein Kapur, wie schnell ist es so wie dem, und so sie gewinnt, der Suhl, der Suhl. Aber der Pshat ist, bis man dabei ist, der Pgam gewinnt ein Sachmer, und ausgeführt der Kapur ein Sachmer. Anti der Pgam, nicht der Sort Pgam, ist meine, ist viele Dusse nicht du, geht es mit der Taschlich, mit der Dus, mit der Jens. Aber warte, bei Eton am Moschir soll kommen, bei dem sie sagen, der Kapur beschreiben es, hat nicht an Kanzur, es ist nicht an Gornisch. Und sehen am Ulf nach Aufsteinmann, sie werden sich gönne, ein Eidkodisch geduschen, aber allein. איזה שרבת דורת עזך ודחזל זוגן יקורי מפנינים אז המנג' איסטלרן תתאר אפילו מכהן גודל וסיגי תרן לפני ולפנים זוג תשתל צחפור זוג צר המנג' שדברתם יהיד הריד ולזויך את המסי איבא גם עקבית לפעמים מכהן גודל ופער הגי תרן לפני ולפנים זוג תאייד וזיסטלרן תימר לפני
אבד עשה שיין הבחין את סוגה מיסה שמיסה די ישיבה, אבל אבד עשה סוגה סיבאמס עשה זוהי, דף שיחה סכין של דמתכחום צריך רימית, אבד עדה אילי גבר תפין לחזל דף מזח מסעם את זן סן שזה כפשיטה. ולי יציר עשה הזוהי, היא תחה גרוי סביט לתוירה ודו כאן גודל גאי תרם, דף מתוך בית נסן ז'נקה בייס המקדש, נשלף מזן דה גרוי סביט לתוירה וסיימני בייס המקדש, פין דה קרבון אז וחילי. נור אבד היא נשת חס ושולם צזון הדוס תפשט, סיגי צזון פרה מיסה שמיסים ישיבה. אבל דברת מרברת שם סכן הפרמחן ציכן עסך סכן הפרמחן דה גמור ידחו גם מדבייס המקדש. אבל דה קרלוי סביטו עושה לו כילי יקר בוי לא בסניש הזה ודאוי לו ממש. אבל אל נמול דף זן דה אפילו בזמן הבאי סי וסן חלקי אני צריך לסייכו, אבל אבל דה דמוס מבר תוס על די מוס מתסך שוי זווגים עם מחב דה אבוי דה ממש וצבר דה איך אפילו דה כילי יקר. תאר אז בחינס אינם יונן, מוסי דף זן. זו איס לכם לכי כסרי למחב ובני סוג מכל חטאי מערכת ראשון ליאס השציב השם הסנועי של זוגרש ויאס נשייץ כשהגיע יום הכיפיר המוסו בסדר הזה בוזי דתור זוג מדהים אילהג את שבוחה של העם שלו אלוהי שנגדלו של אלו כמכם זה השמח מן שאתום גיטין דאיילי גבגוד מן כיפר זען אבל גאת הדק ומן הדק והשתיק לפני ונגע את הרם בצד השם שמרעיני את השגעת כאן פני דק ומן הדק וקיימוניש אין עבד עם כיפר אוכניש רבוסי דרביסי עם כיפר ורביסי זה עם כיפר בסייס לא אפשר לגדלו סוי, אם מית ניהו זה גם אומנטן הסך שנה, יום כיפר, רבוסי דווקא יום כיפר. ופשט פין דמיס, דווקא יום כיפר, וידרה בסעת מור ברין צירות דקטיסיונות וחילי, ורבוסי דרנס שוירו קירי ביום הכיפירים, יאי דריד משתר נשתזן אגן סיור נבד יום כיפר מנח, נמחתה לפעילס, ידה כהן גודל? נאי. der kein gut was der ganze kapur auf in klare so ist du in nein oder so über gekehrt welten als ein kirch also schon und da magdaf du man nes ukta של לא יקדר חתילה מיילה דוס אינס in das so nicht sagt ist da gesagt git mit dem sagt nein kein verstehen der sut noch probiert mit alle keuchers der kein gut der kein gut la filana kein im keeper soll er rum psastikel pnie in dake mit nadake wo dem sie der ganze void dort ist der אבל דה באינס הפושטה מנשן, איזמר מייקל, ודח שמח ציטים פי פניאס, ובעבר דה גרויסה מנשן, וזה גנץ כלל עשו לסטול אינזי, ומדח גשלוגן קייגן פניאס, איזם גמח דה אבוי דה בהלטן, איזם גמח בחילי וחילי, אין אלה סורט זך, זך משיגי גמח, ודרה בקרד שרבה, אין ללו ורבה נוח צדיקים, אלה זך מפרבירת צי בהלטן, דה תוירה ואבוי דה, אין עשי שיוג בין אופן, ופנגמח שפייטר, weil bazai is fin sei baut von pesamnos de ichid es gile und der ganze klares und studien sei das andere sach is a mail du se der rabise bei jas kashativ shem smoish a fin 1% da ke men da ke der bermot khol reflekt sun rifn a da ke men da ke fin apni ot khokh shan khabar na kan da was shem shnaim da balam da un bun kol blas un matan de friedige paar shoder gemen da balam khikh was na gaitsen kein gut aber jetzt redt mir Sachen muss nur jetzt alle können in beizen bei dem CMS geht es die kolben ist so gemacht allein sehr du warst sie schon leim da muss ich jetzt Sachen bei ich den bei da bei mit leim du sit bringt aus da die bürosche hi es ist steht bei da bei allein ist die bürosche kusch aber es steht bei da bei mit leim und zusammen ist da bürosche hi muss ich jetzt Sachen warum sein kann man kommen lach weil sehr der hab da bei da und am ich rabai nicht mit da und mit die kinder mit alle ihnen redt weil da redt mir sei in später gemacht an einem Zugsef so darf sie so du sie du sie khibe der khibe ist at der sadik darf mit ins reden später der sich bewusst reden aber koiden darf er wissen dass er auflösen in der reden mit ins in war der der war da schon mein schnaim ist der du was sie schon leim ist ira schon du schon gesamt das wie sie steht der du ist bringt es heraus eine große indien für eine gewaltige sorte eine gewaltige oimek was noch mal schreiben das massigen ist wo sie du das der du לפעמים איזה הדור הזה בפרשס מטס, אז השתהיית שכם וידע בר השם, מוישה רבייני עליי נגמי שכינם דבר אז פתוח גרוינה. אבל דו, אז השתהיית אחי וידע בר השם, תף ולחפשתיים ווסי דו זה הדור. אבל דו ליקת פסא אוימק. דו אוימק איס, דו זה איתנש פייטר, זו דרש במקדוש אין הכוסים מדבר. בדרך הדרש, דה אמס ודחזר ומקבל גבין, רט מנשתם בין דאז בלבטים ומלרנדו, אנ מרדו פין בוסו טאה ופעמות הסמטר גבין, ועל די שטיידר שנרגץ אנדרש. אין לא חזך, אין דחזר ומקבל גבין, אוב דה בוסו טאה וקימתיש כאן קורס. נדו שטייד קורס, זה עבד הרט מנשים בוסו טאה, נו במקדוש אין הקוסית מדבר שנאים על אקר קור. איזה עבד הפין לאקר קור בנשכן רייס, כן זה פעמות הסמטר.
פעם אותו סמטריג מן. או בתחזר לאנגלית באמס, אז קנקורס או גוס או תא ופעם אותו סמטריג מן, אם אני שחייב קנקורס. שירת בריך את דגן צהינגן, יהיה נבוא עוד השיר מפיברי דין ובוס או תא. במחנם זו דרה שבוס זה פרובלם אז במחנם. פרובלם זה שחיץ לעזור, או יש האיש חת מחיץ למחנם, היא בסבד הפרובלם. דפר, איזה הדור. אבל, אוי מרד במקדושין, בוא צריך לדף שתי נפעם ברסורת ניסח. נישטופר ניסח מזכן את טויזן עם זולמיינן המרד פיסטם פלאש. העובדים דו זה הדו, דו הניסח, פבוס, תראי, מושר רבי נדף הזוג עובדים לושין דווקי. אפילו בהם אז רפן פי מקדושין, איזה גזייר סקוסי, פבוס מושר רבי נדף גדף זוג עובדים לושין דווקי. אם בלת המזים את שנראית תהיה נבח אוכת, פבוס את עוסתה כמושר רבי נדף זוג דווקי עובדים לושין. אם בל זה. זוג דטור איש איש בי סיסרו אלי גם סיקלל עשו לזיין שתיב אי משפוחת. אבל אם כל זה איז איש איש, ידר היד עוד האחראיס עוד גנצן בי סיסרו אלי. אשר איש חד שוער רכס, ואי במחנה אשר איש עוד מחיס למחנה בפסח, או אם מועד לא הביא, או ילך לקרוב על השם, לפני משכן השם, דום יחוש לאיש הידום שופר, וניחס לאיש הם גרבם. דום יחוש וכשפר, דעמודם שמסחי בנף שלם שופר, לרבס, אסר זו יקדום בריץ. הגנים עדי מקדושין, אין די מקדושין, אפנטר גדף מקרב זן, מוגדף זן, ושוח אותו יסל יחם, אז בפצפי נותן השם. אין שפטר, גדף מחן, דזריק היד, זך, מעלץ גדף מחף, מריכתים פלץ, בידתו ירגייס, ומדף הסמח. הנה ריגן גנטס גישוח מחיס למחנה. עוד אדום שופח הזה עבד אל הרבוס אסר זו ירקדום בחיץ. איז ברט נחשב עובדים בוס עוד גהרגת דבהיימה באיסר. איז עזוי ועוד גהרגת המנש. אז הנה נשחייב כמיסה בידי יהודם, אבל זכייב קורס וניחס אישרים מקרב המים. ועל דרמס הסתקה ארגן הבל חי סתם, מערכת העסק. ודיר את אונגיש מקצייס ופלייש גייסט ארגן הבל חי. אין תקה פער דפער, פער דור המעבל, אין תקן שביטות. נוכן דור המעבל יגבון דה אתר פבוס. ואז יגבון הזוי, יגבון דה גן צזח. אז דה בל חי עליים בקים תפתיקים פניהם, בוצי גבון צישפרייט ניצוי ציס מזכן, אין דה בל חי שניש כאן זך פזיך, נה בקים תפתיקים, דה בל חי בעצם בילם זה ממשך. אז היום עוד שמירת ינבוך. דה גרינגסטי ויאנקל ראש את לוקם שגריב תמון. די גרינגסטה מיסה ודי בהי מכנום איז די שחית. אינה דחדפנה מול סי בשטר, פקרת הזוי אלפסטה מזרות די גרינגסטה מיסה. איי, כמרס דחזון ברמן שוחת. או ברמן שיז נשנות איז די פרובלם. ידע רגע וסעיד לייט כאן אופטין גרויס הזכן. אינה דיסט מקרב מיזם מיסה אז תגמר גרויס החבוינס. מה שאין כאן בדי בהי מיד איז נשת הזוי. איזה מי למידי מסתית התוי בפר די בהי מה, איזה עבדה די בהי מברת מזל השכן. אין דוס איז אין נו פאן פאן חט פון סדאס אז נישט אויסגעפילט נוך חט פון סדאס אז שון אויסגעפילט דעם מאטרש גאד קויס איז קיין מסאק זאם נוך דעם מאבל איז גבוים גבוים קיין פאל צייב אויב דעם מאטפקים את כל אחד דאס קיין מסאק זאם איז זוכן שון דאס פור אין מדריי ביש דאס שיק צי דע פאר דעם מענטש איז מאק איז וויל צייב אין באמס שיק אין דיקרס דעם סירס נייפש אבער סדאס זאנה מאס אויך דא קורס א קור מיט דיי קור מקים טון זאנה ניצולצס בוסער דאף מאלס הגפונים, אובר אין אוכן אמה, זוג תקד גמור, אז אמור, אז תורן שכתן. סתם גאין ארגן על הבאיימה, אפילו אנטי גצת, נין הרסניש בקדישה, אין מחניש אבוכה בסיטה אפסיזם, אז זוג תשכן דיבר תויר, איזה עבדה מתורנש. דה אלה וזרד מקייגן ארגן על הלחיים, אז נגרח, זה תורן תקניש. סישוי עצום רבי נויח תורנש, אבל רבי עדה יעזכה נידרגי פרוסטי גמיין, אין שנזיכר מתורנש. אפשר רבי נויח וסימא משאר לך גוי. כן, זה לא ממייק. או בדגמור הזאת אפילו היית אמור את סטורנש. אפשר לזה רגע, פייס יש. מה אלה, איסיש כפושת לדחן דה לזכן. מגי את הארגן, הברחי, את הכנוף, האויפן, איזה דוס, דרי הקודש שזייר, זוג תקניש נוצר בלחיים, ארגן הברחי, זה הפרובלם. את הכנוף על פי הלוך המייק בנוף, האויפן, אז המזיק או דבוס. איזה אלה זכן, ומגי את נור תקוף האויפן המאסטוס, אז המחת גיפה דמלחי, אם זה בעצם דמלחי ועת עובדם. איז במיילה, איפרבו שפייטר המדרך שמטרי גוון, איפרבו סיגבון צורי גבון האיסר פנבוס אותיו, אז עוד תקד, או, ידעו, גיא דטור זום, יש את המרגן צוריק בדרך הפשט. ודרעם שרבוס אשתה ידעו, איסתק עוד תקד ציטינס עם פשט, אם דפר את הכזה ידעו, עוד אף נזום עובדים ניסח, כי איליסות בכלל צבוס אותיו. אבל דרעם שרפים למה, דרדרש, כיהודי עברה שזוק מיזנג'ן כאשר הוא צבוס אשתה את פרדה מנוחתם.
דר למען אשר יביא, דו סוף הקשה יחסית המשת. נו, למה עשה בודתו לחזה צחי ורד פנדו במקדוש שנקוס עם הדבר. נו נשנו דו, סנו חזה לו מקבל גמיין, עד ריסר קורס, נסתכנו פאויפן, פין במקדוש שנקוס עם הדבר. או בלמה עשה דף שתיים עבדר ניסח, ועל דרם שכי למען אשר יביא, גרת כסתם ציבוס אותה ופעם אותו סמאת רגמיין. פבוס עוד אתו רגע היסן, אז יהיה נצאת נמיד באופן שגיתור טסן כפלה, ישנו עמוד הסמאק רגמיין השלומים. ואין זוג יותר למען אשר יביא בן הישראל לזבחיים אשר עמדו לפני הפני הסעודה ויביא עם נשים על פסח המועד ללכוהם וזרוק לזבח השלום על השם מועסם וזרוק ככוהם סדום ולזבחים פסח המועד וליקטר חי ברית אחר השם ולהיז לכל לזבחיים להסיר עם אשר זה מחיים וכי כזה מתיר לסתם לדרו יסון הזוורת עוד הכי כסוילון גאי צריק סמדרש ועל דרב הוא סתה ודרשים כך הכי כסוילון והכי כסוילון גאי צריק סמדרש נוחה זך כן זה נפיל עם פשט אותו חפשט הכי כסוילון מזוס אז חיק עשוי לו, אז על עמוד אבן שילחונה של לודם הנעשת בקדישה. הנה, אסור לומדים בקימן הכוייך צעשת בקדישה, אז עוד שנשעוז גפל פרשין כן תעשת מוסותיו. זו דרש האשריים זויבחים, אשריים רגילים לזבוח נהיה, לסירים לשיידים, אמרו למה אין פונס עשוי, עובדו מה אין בקומו יסירים ירק דשם. הקפונים, איבוס דפשט, דוסו משן דמן תהיה נבוך את היסוד פינום רמב״ם, ודה רמב״ם זוג תדה גאון סטויר עשה קבונס וגנדהים ועל דהידן זה לנבח מן הרבי דתויר זוג דהידן זה גם הציגו את המצרים צמא כזה מפתש הידים לדבור את פנדמי יש תהליך גמילה מכן יש גם פר המנש המנש וסר שציגו את זה אשר אופ ציגו אין זוג תם דרי בשטר זה אין ממשך מה חוספה מיה דוסי גנן התהליך גמילה פר ציקיור שפעית אתה מצח שנו גבנת עוד שנתה כאן שעוד גבנת נו עובדה אם בין בצד הרמב״ם זה גאית מדה קבולה ודוסי דה איקר יזחס לשול דוסי תויר עשה קבונס שחק לה תהליך גמילה, יזוג את הרמב״ם באמס, שייתן ספור מגדוי שמדר לזכן ומוד שנרמנט. או ברבה דה רמב״ם אתה שגמיין חס ושילם דוס. דה רמב״ם אתה כגמיין דבוס אותה ודוס המיקרו מול דיבר הכוס ודוס את הסיבה, ודוס בעצם פלס נשאוס, נור דה פרצה כאילו מיט בורד סוס גבלת. אם דוס אתה גמיין. עבד דה רמב״ם נשגמיין חס ושילם עד גם סטויר סקבו נסינור ואינגדם. אם דה ראיניף מתהליך גמילה, ידוע כבר דקייסוד, שמבר שם טוב ודסור מקדושים, אמרו לזה הרשבר, אז אל למידס, אל לסדרי פשוט בשפן, דף סמאל הזנפן היפשן. אמן תף ליד מזן התחין עשה נפש, זן המידס, ידעיין או זן ייחודיות, נורוס ניצן במינון הנכון, אינוס ניצן נור ודיבר הקדישה, מה לזנפן היפשן. ועליים זה למה סיגרת זה שיער נקוין, אבל נשנת שיער נקוין. אבל דורט מפימה קרזן קבונס, גרטוס אל בון המוחץ, לקויין המוחץ. אם בעצם גרטוס נשנו, בעצם גרטוס אל כל בני ישראל, פבוס. ועל סיגרט סייה ניד, איש איש עם בייס ישראל. עוד הרמרט עם פשט, הוא דפינדבוס אותה ואיזבד אותו סגרט סייה ניד. אם אפילו מקדוש, אם ידחוך את הזיד נמקדש גמיין הקורבן, איזבל פסח או אלמוד הלבי, אידוס הפרובלם. נור אפילו את הכהן, אתה תשמע כרגע נפריך תיגן פלץ, את הסוף את הפובלם, אין אפילו את הכהן גודל, תשאל פן גורניש, סעוד הריך תיגן פלץ, אין דריך תיגן בייק, במדף אז מקר זן, אין אני שמי שמשן לברסת סגמח, תזבניך עשו איש האם יותר אדם אחד השני. ועליים תואם אף הדזל במן, שנער אין אלבון ולכל פני אסור לסוג נוחזך. אז איש איש מבייס אסרו אלי מן הגייר, שיוג ובסרך משיעה לא אילו אזרוח. בוז דוד אף מד גז'ן הגר, מר ופריאת. יצר רט פנטח שנטקה, אמן שאת מקריב גמיין, או בנישטף מריכתי עם פלץ, ואל פסח. דו שזיכר אמרת שנורפי נעד, דו שזיכר אמרת נורפי מקדושן, את החמאה לא אילו אזוח. ואל פסח אוהל מועד, לא אוהל. יביאני לעשת סלסל, השם בניח עשי שאי מאמו. דו שנפילו בדרך הפשט, תשנוח את זיכר אמרת נורפי מקדושן. יזבוז דף מתקדו מר מדגישן דמגר ויואיבן. אלה מולי דחת זל בזה חייד מתגר. עובדו פלצר ומדף סקסטר נבד המיינט פנש כאן גר תוישב, מוסה גר תוישב, אותה ועד הרחץ מקר ונקבונס עם דבומן. דובוס עם מיזן הפריכטיג עם פלץ, את הכנוע גר צדק, ובודף פנוס מדגיז'ן אקסטר, הוועד הזה בעל המול איזה פינג ויעיד, איזה דו החזוי. כן זן, על דו, כן זן, המרטף האויפן, את הסמקדיש גבין פער צריך מגייר גבין, עוד גבין האב המינה, עוד גבין האב המינה, אז הכן הסמקר זן אף מבומן, דן דו בכנאי. ברגע דסך מגייר גבין, וזלת בזך ודסמאק דשגו עם פרדן, יס יס, ושחל הזה והעידו דקסוס ושמאק רבן נור אופן ריכטינג פלץ. השייה לאוילו לחי ונמק תרעבו מבחיץ כשויכת בחיץ, שמשוך התכת אל חבר שניים חיים. ונכרס זר ונכרס ויב ואימו ונכרוסים. יזרה שסידו ארג אסף הפלץ ודאים תשיע צבי וסישתה את קלורס קורס, דו זוג דחזר לקורס מיינת אז השטר פפר דזכציק, אבל עבד בעצם דאוי מקוינים פי קורס אינישטוס, דאוי מקוינים אברט אובישנט פי דקדישן.
In der Vater gesucht der Tani am Mulige Zeiten hat er automatisch der Poet Jöitzig, wenn er gestorben. Er hat doch gekannt sie bis der 60, aber mehr hat er nicht gekannt sie, weil er so eine Kuschere in die Gedichte kann er nicht leben. Man verkehrt sich der Tani an die Zeiten, in sei wo der Pagam ist an die Schose wie am Mul, in sei leider leider an die Kersan der Matze, als er kein Leben, er fiel er nicht, als er fiel er nicht Kuschere zu die Gedichte hat er schon. In der Tani sucht schon einer, das ist alles der grobe Virus, was sie bringt Kurs, aber sucht er für eine Sache kleiner Virus, wäre dieselbe Sache. הקפונים ידעו סדרים לפעמים תיקן ללשוויאס והוא סמכת פין דקור אז קייסר מדי מסעד אוף בנחת וכילי הקפונים השתיידו איז למעשה איז דפויל לא יציא איזה שטב דר אוינה שאיזה ועד דוגי שניתן אפילת מהן שקטה מיידישקייט אם נותן לכם שיבטים דוס דה פלוס פין על האון שבידי שמיים ובאל תאודה מיר אל עיניים השם מיר ללייבו הדראי בשתווה הסתתית שיבט היא כן המסע כזה ועל הזה אז חשכן דר אוינה של הפויל לא יציא אבל בעצם זה נכנס aber er gezander steit dochet aus as du a heilig fun dem oynish fun dem oynish kurs a de kinder starben se gat ich lang ka zeh iz ra she lernt es mit abin yana aber ze i borul es steit kurs a zar ni khras ve yom ob nkhus u zen de kinder shildet a mei la kind fahrt aber mit ze iz er nich kan reshis fazich u a kind nur da mit ze doch schon da da sort fun burgische patrane de ganze zach als verbuder nenner wegen taten ist da andere lernen am no dort wie sie steit ze in dort darf man verstehen, warum ist das so, aber der Maße ist noch dort, also er hat der Rambanda, dachte sich, aber nicht, dass jeder Mund sich steht Kurs in das Jumov nach Russen. Bei der ist klar, dass noch von der Mensch, der geht sich rüber der 60, noch, also die Tschive. A dritte Sache sucht der Reib, ist in derselbe Parche, wie ich, ich weiß es wohl, du sucht mir noch dieselbe Sache, in meiner Geier, Gorbe Seuchem, du will gab der Isra, Achilles Damm, warum du darf man auch et Matgisch an der Geier, Gorbe Seuchem? Weiß ich nicht, noch, kein Sahn, also wie man sieht, die Chazal, aber ich bin Rugel zu essen dann. Rasche bringt doch ein Schatti, so ist ein Apparat wegen Dama sehr stark. Wegen dem, weil Tage sind ein Stück Aschim Nisoyen. Ich finde deswegen doch, mit Mekaim, ein Mitzvah, ein Fila, ein Mitzvah von Sheva, auch das ist du mordiges Chal. Aber ein Schatti ist ja, sie gewinnt, in Mikolschka, Sachen, was du jetzt so, du bist einer von den Tanunen, du gehst. Aber der andere Tanne bringt Rasche aus Nein. Als ich mit Tage, mit Tage, mit Gewinn in Mitzrayim, mit Gurschlag, Rugel zu essen dann, und ich muss natürlich in Masa sein, in Sachen, Es kann man verstehen, aber mit dem Gehr, viele sind pushet also, aber mit dem Gehr extra, was er mehr gewinnt, ziege man davon extra, drei bis der Rett extra zehn, und nur mit dem kann er doch mal chasig sein, in sich auch gewinnen von ihm. Im Bachlal, wenn ich kann kasche, viele mit treffen Plätze, wie ich nicht wissen, verwusst, der teure darf extra Masas an dem Gehr, es ist kann kasche. Dort, wie man kann verstehen, wie man kann probieren zu fämpfen, es geht, und dort, wie nicht, du das Schiebes, was ich weiß nicht, ich muss das alles wissen. המאס יש אוי בדבריס קרוב, סיגווי נפסה האוטובוס וסיגפו משאבס, אין צריכי בריקרת נשם ישמיים. או דבריס קרוב גזוק, מי קרומו לדיברה כוסי? מחללי מוי סימס. אופן המגיפרק מתפוך, עדו שמצריק את הרכבי נזל במאס עם מתנבוך, דוצה דוס וייסך נט, אופן דוס וייסך. ופלקת הזונג רבלי בלמול, דוס סבך נח, פלקת הזונג, פלקת הזונג הזה, דוס סבך נח השאוס. ואיש איש מבא יסור מנגר לגור בסוכם שאיכל כל דום, ודתור ונוסעתי פונה בנאיפה שאוכל אסס אדום בחרת איסם קרבם. כל דום, ודתרה שפי שנאמה בנמשיכה פה יוכו לא יאיכה הבאל אותם, ומקדוש ותם דם לכל דום. ונסעתי פונה פנאי שלי, פנאי נמכל סוג אבי סקס בוי. אז עושה שמיין את דיבל בדרך הדרש, רט פנות על אלס נופי מקדושין, מיין סתמיין הדו רט פנות על מקדושין, נתן לוק את הכל דם, אבל בהם מסתק בדרך הפשט רט פנות הכסתם הזה, יזבר דבר פנזין, בפשט סוכר בוסי בוסי דריס רחיל הסדם. יזדו עמול הקורס, הסורט קורס, עוד שנגרת עמול בהם כיפה רוחת, חדים תשמדף הסנוך כיכן, סדו לגב די איסר עשי אס מלוכן, לגב די איסר לגב ויניסים אסנף שסייכם. וויניסים אסנף שסייכם, אפילס המצססה, מטרף נשכר לא יססה מזון שסן, אבל למה עשי דוס נחשב עזרי ועל לא יססה, ועל אם יציא עשי דוס עשב ועל תעשה, ידוס עזרי ועל לא יססה. אין על זה זה התמנוחת, אז ממך תקה, בעצם תקה מחת נשכם ברוכה of the fasting keeper, ועל סייסט הרי ועל בויסס את דמציא שזה שעשה ועל תעשה וסבדי מן שוכם ברוכה. הקפון אלי נעייני, איזה קדנקטי שלגע בבוס, נפנו חיק מהם קיפר, או בוס ישתה את דר סורט לושן ונכרס, אין או בוס ישתה את בערך עד סורט לושן ונוסעת והכרעתי יויס המקרב עמו. תח צחמיר, אז of the המחנה הרבת עם קיפר, איז קינטוס בדרך אוינש והכרעתי יויס המקרב עמו. דר אסני זה אינית מחולס הסירס, בוס אוטומטיש ואתה אוגק מדי מסרס יום קיפר, אם ונכרס. ידוח לזל בזר, כלזן, דו איזה ביס לאנדרש. אכיל אז דם מדוח מחולס הסירס, אינדב כדו שתי דלושים ואיכרתי אוי סומקי רבאמה, בוס בדרך אוינש.
נדאף כדי ימח די גפר לחזך הזאת מקל די מנקודשים בחיץ, דורת ברצס אוטומטיש פזיך עליין, תזק גרוב הווי רבי יותר אוגה כפין די קדישה, וניחס אישי מהעמוק. קו יוכל זה אוסית, עבד כמל שזה אוסית. אפר צ'יבטין, אין אני שוירת מגיל בנוח המול לנוח המול, אבל כרגע פליר יותר די קדישה סיסרוי. עזרה שזוג ונשא טיפונאי, זה לושם פנצת, פנאי שלי. קו יוכל לא זכה לסופ, איניך בן אוי סכיני מציעי מנה שם. עברתי את העיני פינגבירה שבחסד. אבל דרייב שתגד צחוק מדי מן שעושה אונקים צדה ניטרי גדר גצאי מסק נזם. אמור לצפו איך נתנה אוינש. אבל קו יוכל זו יגצר דרייב שתרוק מתייד נהיד אקסטר. מתייד הפרוסטר ניטרי גרעיד. מתייד נהיד איזה עבד פזיך. סיכן אוך זם ונושא טיפונאי בדרך פנים. אפילו דאון שמוסעית בקים, איזניש פין סטרה אחרי בחינס אחריים, סאלס בבחינס פנים, מלך פונה וישיום, וסירוצה כתשבוך לזקסס ישראל, כאסר שיהיה בשם יחיח. כנפש בוסה הזו ועד הריס רחיל הסדם, זה תויר, אבל כנפש הבוסה בדומי, יאית איזה חותך פסניצס וסמחאי, דבלחאי עוד נשאלה גרויס הנפש והמנש, אבל ראות לך פסניפש, בי ליקטוס בדומי. דר נפש הבאה מספין דמנש, ציפנה בלחאי, ליקטין דבליט. דפר דורת ליקטה גביסי קדישי. וסיזמויל באקדש, שגרת פן אייבש, ניכנס נשנה מדורת ליקטה לוקיס. אז אוי בי לשם אורץ עם לא יודר מילי, גרת פן אייבש. ואורץ נוסן לבני יהודם. לאח אבוכה ודוס מלא גבין דר מילי, דם ציבור אורץ נוסן לבני יהודם. חיץ ונמליק תוך חזכי ואורץ דוס את סמאל פוזן באמס וחזל זום. חיץ ונמליק תמשת נוח חזך ואורץ נוסן לבני יהודם, עדו נשתו כאן בחיר. הקפונים כנאי אפשר בוצה בדמי. ואני נסעתי לכם על המזבח לחפר נפשסייכם קדומי בנפשי חפר, אבל כאי נמדתם לא יסוד בנפשי כמסי חולדם, אגר רגור בסלפון לרחולדם. כנאי אפשר בוצה של כל ברי, בדמי תלפיך נסעתם למזבח, חפר נפשי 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 זכם דקהנם דף נסן, זה זכם בודה מנש עליין כנסן, והשלומים מתעתוידו, אבל פינדסווין דף בלי דף משפריצן, אין דחי דף נוחת מקריב זה המפבוס, ועל דורת בפרט אין דבליט ליק דחייס. מה הייתה דוס סיסמן חי, דוס גרד פעמיר? דוס לטובה נפש, הייתה חפה על הנפש. דיס תוך גזינדיק דם נפש, עצח פזינדיק, יו? איז מה הייתה זדל דניצוי צוס הקדושס, מה דף סטברינג את צריך דניצוי צוס הקדושס דר נפש, איז דר נפש, איז מהי לדפה לך מדבליט שפריצים, אבל ביליק דר נפש מדבליט. איז מהי להפעיל לקייח אף השם ולקייח אז גבילכו. אם עוד גמיס מטה זמבוס אותה, או ברעבד את דבליט גאיר תח פמיר, אפילו נעמצה בסחות המטריק ואין, הדמיס תשכים את סלוי פנינו שפריץ נוף מזבח, או ברעבד את דמנש כנסי שעס מודוס גאיר תשפר המנש, זה גאיר תפר העבר שלנו. על קין אמרתי לפני איסור לכל נפש מכם לשכל דום. דף נוח, נמדף אוך מתגיש שם בגר גור בסכל מיוחד דום, אז איך נשאיר את פריר. כל נפש מכם, לאז הגדול למלאכתם. יתר פרייבט מנש את אחרייס, אוף די קטנים ודף אשטיין אפילו דו סוכניש, אוף יתר מנש האחרייס, יתר ריד את אחרייס אוף ידיד. אין עבד די גרויסי מנש וזום די כוח השפוי, ומעבד די אחרייס ודי קליני מנש. אם מורגן נמזם ועטר דרם שר וישי שמנה ישראל, פינדמיץ הסקיס איתם. דרייב שתראה לכם תקה, בזל זוי חזן, סיקפור עשה ווינס, זוי חזן פייסח שייני טארם, פסיכם אפלן, בטוירם פיינס, מירם ביבי בזל דשיין, ומשאר, אין אלי ידי שקין דרב דיוויד, דפיינה בזל אוף גרוכת מברוכנס וגשמיס, דרייב שתראה לכם דמת שנגרת, אפילו בסך תשגעת כאן תיקם ברן סיידנחת, אפילו בסך אפילו נשמין כחף שבי של פייסח, פייסח שייני דצת, תאי דיינר, ידע אני כזך מתחפם, יוסייב צחה לזון אנטי גנטוק, ווס אנטי גנטוק בעיץ מזיום תב, אם בפרט נוח עצוס וסייב צחון דיניף נקו וסקורם, ודרייב שתראה לכם דזוי חזן צהר לי שיש.